مين زي؟ زتني يا أبا. מאיפה יצאתם? אבא, תקשיב שנייה. מי זה? זה עומר אל-שריף. מה? איך הוא הגיע לכאן? ברחתי. אתה מדבר עברית? את חושבת שבאתי לשחק? אני שואל אותך פעם אחרונה לפני שאני יורה בך. איפה עומר אל-שריף? תעזוב אותה, אני אגיד לך איפה הוא. יפתח. יפתח. שחרר אותה עכשיו, אני אגיד לך בדיוק איפה הוא נמצא. חייבים לדווח למישהו שהוא כאן. לא, אבל אסור שידעו. בנוביה בטוחים שהוא מת. אם הדוד שלי ידע שאני חי, הוא ישלח לפה אמא שלה לחסל אותי. אתלה, מנוען, אתם איתך בחיין. אימאלה. اطلع يا بخلص على صاحبتك هون عمر قلت تسالف عمر بعد للثلاثي واحد اثنين يعني عمر شريكان תודה לי שאת בסדר. אתה פשוט הסגרת אותה. אמרק בסלם עליק, טלב מני, אוסל לך שרלי. אמר...